מפוחדת בסגר, מוקת מגיפה חמורה. כל ערב בין 9 ל-10, הקשיבו כי יש לי בשורה. הקפידו לרחוץ הידיים, לשמור על מרחק 2 פסיעות. בעוד שבוע או 2 ישכחו שהיו חקירות. נתכונן לשינוי בחיינו, כשלמלך אכתיר את עצמי. המחלה הממארת אלינו דוהרת, ומה תפקידנו? שימעו בקולנו ואני אפצה כל אחד שירצה, את מלוא זכויותיו יקבל. אז בואו כולם נתעודד, נתבודד. כן, נתבודד, אין בעיה. רגע, למה? כי אחרת כולכם תמותו. אבל ממה נחיה? תהיו בהסגר, אני אשלוט, אגיד לכם מה לעשות. רעיון מצוין. צריך לעבוד, חלד, חלד. אידיוטים, תהיה לכם עבודה. אבל אמרת ש... אתם תעבדו בשבילי, תתבעו אבטלה, לכו לחתום בלשכת התעסוקה. איך שמירה על הסגר, אגייס גם כוחות ביטחון, את בית המשפט והכנסת הנטרל במסווה של בריאות. לנצח אשמור על הכתר, אני ראשון בממשלת אחדות. מהפך נוראי יתרחש כאן, עוד תקום פה ממשלת מיעוט. מעקב דיגיטלי, ככה קיבה לי. תכנון של כל צעד יביא אל היעד, ביטול ועדות, הפרדת רשויות. אסור לכם להתגודד, עם ישראל תתמודד, נתבודד. עם ישראל תתמודד.